כשהייתי ילד אהבתי לבוא לפה. פעם בשבוע הייתי חוצה את מרכז תל אביב, עולה 3 קומות ומגיע לברלין. סבתא גרדה חיה כאן 70 שנה כאילו מעולם לא עזבה את גרמניה. למרות כל השנים בארץ, היא לא שלטה בעברית, ואני לא רציתי ללמוד גרמנית. אז ישבנו ופטפטנו באנגלית, כאילו אנחנו בבית קפה באירופה, עם אפלשטרודל ושוקולד שוויצרי. כשהתבגרתי חשבתי לעצמי שעל הדברים הבאמת משמעותיים הייתה תמיד שתיקה.